מודח שרק תמיד בחיפוש המתמיד אחרי מטרונום יציב נקודת אחיזה משהו לנוע על פיו הקצב הבלתי כתוב של הדברים מחויבות של דף ריק של תנועת הצללים של שמש עוטפת של מקצבים את התאים עיר נמתחת בשקט ונביחות הכלבים המתלכדות עם טריקת הדלתות בבתים עם אנשים רק היו מתחברים כמו טופים וזה הקצב של הכביש המהיר כמו זבוב שהתרגלת אליו השכן הצעיר המתופף את מרד נעוריו כלי המטבח הנודדים הלוך ושוב המחוגים המתנגשים בחצות וגולשים לרחוב אז כנס לתוך הילד זום אין זום אאוט כנס לתוך החדר משהו לא בסדר no doubt כשבחוץ הכל נשפח כמו פצע פתוח בפנים דפים ריקים ממלאים ריאות ורוח אז כנס לתוך הילד זום אין זום אאוט כנס לתוך החדר משהו לא בסדר no doubt כשבחוץ הכל נשפח כמו פצע פתוח בפנים דפים ריקים ממלאים ריאות ורוח דף ריק דף ריק אם החומרים האלה מתפוררים, העבר שלך מתפורר, התרבות שלך מתפוררת. אז בשביל מי אני כותב, יאו, את המילים שבתפזורת בשביל רגע בתקשורת או מי שנותן ביקורת זה הצורך לעבור את הטירוף במעבורת כמו חורף אז להתמקם ולהזמין תקבורת אני כאן יו, השראה תגיע מתכתב איתה אבל אני לא בטוח מי היא נראה לי זאת הזאתי שעושה לי שם עיניים היי אני זה OTG, דיברנו פעמיים יצאנו לסיבוב בעיר, חזרנו שיקורים שכבנו כל הלילה, התעוררנו חברים הזדיינו בלי קונדום וזה היה זיון אדיר היא נכנסה להיריון, למחרת נולד לי שיר ניסיתי רק להתרחק, אבל היא קרבה אותי מהר מאוד, הבת זונה עזבה אותי אמרה אני הייתי השראה מה? היית אותי קרק לא נשארתי די עמום עם דף אז כנס לתוך הילד זום אין זום אאוט כנס לתוך החדר משהו לא בסדר no doubt כשבחוץ הכל נשפח כמו פצע פתוח בפנים דפים ריקים ממלאים ריאות ורוח Sandwich for a lean. Sandwich for a lean. Sandwich for a lean.